LST זו מערכת שנמצאת בצד של האפאצ'י, ומאפשרת לנו בעצם לחפש ולמצוא סמני לייזר, למשל מכטב"ם. ה-LST שונה מה-LRFD, שה-LRFD זה בעצם לשדר, לשגר לייזר, ו-LST לחפש אותו. יש לה שלושה מצבים: אוטומטי, שבה במצב הזה המערכת מחפשת, עושה סריקה פחות או יותר קדימה של הצד, אוף היא לא עובדת, ומנואל צריך לתת לאזור לחפש. אלה הכפתורים שבעצם איתם נעבוד עם ה-LST. שימו לב, שלושתם בהנגריפ הימני. זהו בינתיים. בוא נראה הפעלה, איך מפעילים. פה אני רואה שכטב"ם מסמן לי 1688, קוד לייזר. אני יוצא מפאוז, נחזיר את זה רגע לאוף. זה ההנגריפ הימני וזה המפסק LST. במסך weapon אני לוחץ על קוד, לוחץ LST, מוודא שזה LST, בוחר את הקוד שאני יודע שמסמנים, למשל זה, ועושה, נותן לו לסרוק אוטומטי. הנה הוא סרק ומצא. מצב מנואל, נגיד אני רחוק לזירה, אני צריך לעשות סלופ עד שהוא תופס. שימו לב שהוא תופס לי את הסלו ברגע שהוא נועל למטרה. בוא נראה מצב שהוא לא מוצא את המטרה באוטומטי. עשיתי set LST אחר. אני עושה סלו. עכשיו הוא סורק עד אינסוף, לא ימצא. ומנואל הוא פשוט לא יזוז.